דם יין בוסו לא נדוי לך ולבני מידו סדליתי דין וחשבוין מאין בוסו מטיפוס רוחו ולא נדוי לך לבדוי מופו רימו וסוי ליו ולבני מידו סדליתי דין וחשבוין לבני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא והוא רחום מרפא רובוים ולא ישחיס וירבור להושיב הפוי ולא יקור חמוסוי שלום, שלום, שלום. סליחה, תנו לנו לעבור בבקשה.